אילנית. כדור הארץ, ספינת החלל שלנו, הצטרפו אלינו למסע בן שנה סביב השמש. אנו כאן, כדור הארץ לוקח אותנו מנקודת השוויון של הסתיו אל נקודת המפנה של החורף. נגיע אליה בעוד כ-10 תוכניות. אתם יכולים לראות את הירח על המרקע בדיוק כמו שהוא נראה לכם מחלון ביתכם. מרקע הטלוויזיה שלכם הוא החלון הקדמי של ספינת החלל שלנו. הירח נראה לנו משנה צורה בכל יום. הסערון גדל ותופח עד שהירח מתמלא. ואז בשבועיים הבאים הירח הולך ומחסיר מיום ליום. אפשר לראות את הירח הגדל בשעות אחר הצהריים, אך לא בשעות הבוקר. מדוע? כדור הארץ מסתובב, והשמש, גם הירח, נראים חוצים את הרקיע משמאל לימין. הירח נראה משמאל השמש. הסערון הוא החלק המואר של הירח, ותמיד הוא פונה אל השמש. בבוקר, עם זריחת השמש, הירח, כאן משמאל למטה, עדיין מתחת לקו האופק. ולכן איננו נראה. הוא זורח אחרי השמש, מצד שמאל שלה. במהלך היום הוא חוצה את השמיים בעקבות השמש. בערב הירח שוקע אחרי השמש. הירח שוקע כשעתיים או שלוש אחרי השמש. במהלך שבועיים, כשהוא ממשיך בתנועת ההקפה שלו סביב כדור הארץ, הירח עובר לצד הימני של השמש. אז הוא נראה בשעות הבוקר, משום שהוא זורח לפני השמש. הוא מחסיר וחוצה את הרקיע לפני השמש וגם שוקע לפניה. לכן אין רואים אותו בערב. הירח המחסיר נראה בשעות הבוקר, משום שהוא מימין לשמש, כלומר מקדים אותה. את הירח המתמלא רואים בשעות הערב, משום שהוא משמאל השמש, כלומר, בא בעקבותיה. איך אפשר לקבוע במבט חטוף אם הירח מוסיף או מחסיר? ובכן, הירח כותב בשמיים. הירח המתמלא יוצר צורת האות זי, כמו בזורח. הירח המחסיר יוצר צורת האות ג' כמו בגורע. כשהירח משמאל השמש הוא זורע, כלומר מוסיף. כשהירח מימין לשמש הוא גורע, כלומר מחסיר. ליד קו המשווה סערון הירח נראה אופקי כמו סירה בשמיים, משום שהוא תמיד פונה אל השמש. זה מובן שכן השמש מאירה אותו. בקו המשווה, השמש שוקעת כמעט במאונח למטה, לכן גם הסערון מצביע למטה. ספינת הירח משאירה אותנו לבד בים. כאשר הירח גדל, הוא נראה בשעות הערב מואר באור השמש השוקעת, הנראית כאן מימין, מתחת לקו האופק. הבה נזוז דרומה. תחילה אנו חוצים את קו המשווה. השמש והירח לא זזו. אנו מגיעים עכשיו לחצי הכדור הדרומי. השמש והירח לא שינו את מקומם. אך רגע אחד, מי שמביט בהם עומד על הראש. הבה נחזרנו למקומו, כך. הירח נראה מימין, והסערון התהפך, ושוב הוא יוצר את האות ג', הפעם בהוראה של גדל. בדרום השמש שוקעת משמאל ולא מימין. בחצי הכדור הדרומי השמש זורחת במזרח כמו בצפון. אבל בצהריים היא אינה בדרום אלא בצפון. אחר כך היא שוקעת במערב כמו בחצי הכדור הצפוני. אולם היא חוצה את הרקיע מימין לשמאל בכיוון ההפוך, וכמוה הירח ושאר הכוכבים. כשהירח זז דרומה הוא נראה נמוך מאוד בשמיים, בדומה לשמש בעונת החורף. אך כעבור כמה ימים הוא עולה קצת, וכן הלאה בכל כמה ימים. זו עלייתו של הירח,
ואין לטעות או לבלבל אותה עם הירח המתמלא. ירידת הירח אינה קשורה כלל לירח המחסיר. הירח מקביע ומנמיך בשמיים כשהוא מקיף את כדור הארץ. מדוע? ציורו הנטוי של הכדור הוא הגורם לירח לעלות ולרדת בכל החודש. הביטו בירח על רקע גלגל המזלות. מול קבוצת הכוכבים של מזל קשת, הירח נראה נמוך באופק, בדומה לשמש בחודש דצמבר. אחרי שבועיים, הירח עולה ונכנס אל מזל תאומים, גבוה בשמיים, בדומה לשמש בחודש יוני. בשבועיים הבאים, הירח מנמיך. בכל יום הירח מאחר לזרוח ב-15 דקות, ובכל יום הוא חוצה את הרקיע גבוה או נמוך יותר מביום האתמול. הסתכלו על הירח עולה ויורד על רקע בניין סמוך. הירח מקיף את כדור הארץ, אבל בכמה ימים? תלוי אם אתם על הירח או על האדמה. נתחיל בירח החדש כבנקודת המוצא שלנו, ביום שבו הירח בקו אחד עם השמש. מכאן דרושות לו קצת יותר מ-27 יממות להשלים הקפה סביב כדור הארץ ולחזור לנקודת המוצא. בינתיים הספיק כדור הארץ להתקדם על מסלולו הוא, ובתום 27 היממות הירח כאן אחרי שהשלים הקפה מלאה. אך הוא טרם הגיע להתלכדות עם השמש, ואין מולד ירח ממש. לירח דרושים עוד יומיים כדי לשוב ולעמוד בקו אחד מול השמש, סך הכל 29 יממות. הירח חוזר לנקודת ההתחלה אחרי 27 יממות, אך ממולד ירח למולד הירח עוברות 29 יממות. בלוח השנה שלכם תגלו שעוברים 29 ימים בין מולדי הירח. הסטייה בת היומיים חוזרת ונשנית מדי חודש בחודשו, ונוצר מחזור של 13 חודשים וחצי, התואם את מחזורי הגאות והשפל. המכניקה של הכוכבים יוצרת התאמה מושלמת. מדוע הפלנטות נקראות כוכבי לכת? ביוונית המילה פלנטס פירושה נווד או הלך, ואכן כוכבי הלכת משנים את מקומם משבוע לשבוע. במבט מהחלל כוכבי הלכת צמודים למסלוליהם, ואף על פי שהם נראים קרובים זה לזה, הם רחוקים זה מזה, אך עדיין על אותו המישור של כדור הארץ. בחודש אוקטובר יעבור הירח המלא קרוב לשבתאי. יום אחד אחר כך הוא כבר רחוק ממנו, מרחק של שתי ידיים שמאלה. מתי ייפגשו נוגה והירח המלא? לעולם לא. נראה לכם מדוע נוגה, שהוא כוכב לכת פנימי, לעולם לא יוכל להתלכד עם הירח המלא, ומדוע ההתלכדויות כאלה יכולות לקרות רק עם כוכבי הלכת החיצוניים. מאדים, צדק ושבתאי. מירח חדש לירח מלא, הירח הולך ומתבהר. אורו מגיע מהשמש. חצי ירח מואר תמיד באור השמש, כמו חצי כדור הארץ. אור הירח הוא אור השמש שהירח מחזר אלינו. הדברים אמורים גם בכוכבי הלכת, אך לא כן כוכבים. הכוכבים זורחים בעצמם, כמו השמש שלנו. כשמביטים בקבוצת הכוכבים הגדולה אוריון, רואים כתריסר כוכבים בשמי הבוקר, המאחרים לקום שבכם יוכלו לראות כאן, על המרקע שלכם, בתוכנית הבאה.